שבוע טוב, חברות וחברים, אנחנו בין ה-14 ל-20 ליולי, והשבוע הזה האנרגיות הן מאוד לוחמניות ומאוד כעס, וכמו אינטנס, בסדר? למה אתם שואלים? זה בגלל מרס אורנוס. מרס אל המלחמה נמצא במזל שור, הוא ממש ממש בסוף. אורנוס זה כוכב הגאונות זה הטוב שלו, הבעיה שלו שהוא יכול להביא עצבים, כמו זיץ, כמו לשים בחשמל. אז תחשבו שאת אל המלחמה, את השור, שמו על חשמל, אז הכל כמו חוויה של קצר. גם ברמה העולמית, טבע, מלחמות, וגם ברמה האישית פנימית, חוסר שקט, עצבים, עשייה בלי מחשבה, לעשות לפעמים דווקא, כאילו דברים מעלים לך את הנרב. אני רוצה שתשימו לב לאנרגיה הזאת, קודם כל לנשום לתוכה, להבין שאנחנו במקום מאוד מאוד אג'י בשבוע הזה. הפלוס זה שאפשר לעשות גם דברים גדולים בשבוע הזה. מה זאת אומרת? אם יש לכם יוזמות לעשות, רעיונות חדשים, מאוד מאוד מתחבר לאנרגיה הזאת. אנחנו בסוף מרס בשור ועוברים לעבר תאומים. מרס בשור אפשר לעשות עשייה קונקרטית, אוקיי? רק שימו לב לא לעשות דווקא ולא לעשות נגד. זה בגדול השבוע. בואו נצלול לתוכו. יום ראשון, ה-14 לשביעי. אז כמו שאמרתי, האנרגיה בשמיים כל השבוע הזה היא מאוד מאוד אג'י, אבל דווקא יום ראשון הוא קצת יותר מאוזן. בא לי לפגש מכם לנשום, לעבוד על איזה איזון פנימי, דברים יוציאו אתכם משיווי משקל, שריח מאזניים, לדבר על שיווי משקל, אוקיי? אז לעבוד על בלנס. יום ראשון לעבוד על בלנס, ממש. שני שלישי, ה-15, ה-16 ליולי, ימים שיכולים לעלות הרבה מאוד ג'יפות, יכולים לעלות את העצבים שלנו, האמת, מחפשים אמת, שלח בהקרב חוץ מכל מה שקוראים בשמיים. מה שטוב זה שאם יש אינטימיות, יכולה להיות אינטימיות מאוד גבוהה, מערכות יחסים מאוד עמוקות, עם דברים טובים, אז הם טובים ממש עד הסוף. תשקיעו במערכות היחסים שלכם בימים האלה. שלישי ורביעי, 17-18 ביולי. הרבה מאוד אש, אז אם בא לכם, ואם אתם צריכים לעשות משהו, זמן מצוין לעשות אותו, כן? רק, עוד פעם, לא נגד, לא אנטי, ועם הרבה מאוד, איך אני אגיד את זה, כמו שקט נפשי, ממש לעבוד על השקט הנפשי השבוע הזה, כי נורא נורא קל להוציא אותנו מהכלים. טוב, סוף שבוע, ה-19-20, סוף שבוע, יום שישי, זה יום של, כמו אני רוצה להגיד איזה, ארגון, התכנסות, אולי קיבוץ בלב, אולי איזה דאגה שיושבת. יום שבת, אותו המרס אל המלחמה עובר ממזל שור למזל תאומים. שבמזל תאומים תחשבו שיש אנרגיה של אש באוויר, אז יש קצת בלבולים לכל מה שקשור לתקשורת, כל מה שקשור להתפזרות, רוצים לעשות מיליון דברים. אז ביום שבת עשו קצת מכל דבר, לא לקחת את הדברים כבד בשבת. להתחיל קצת לשחרר, העצבים קצת יורדים, העצבים מתחילים לרדת ביום שבת, כן? ב-20 לשביעי יש פחות עצבים, אולי יותר פיזור. אז אם אני מסכמת את כל השבוע הזה, שימו לב לאינטנסיביות שלו, שימו לב לנרבים שלכם, וממש תזכרו לשמור איזונים, לנשום עמוק ולהגיד, הדברים לא נגדנו, משהו באמת לא נגדנו. שיהיה שבוע טוב, אם יש לכם שאלות, תשאלו אותי, אני באמת כאן, תכתבו לי, נשיקות, ביי ביי.